יש בתקופה האחרונה התחילה תוכנית מאוד פופולרית, האח הגדול. אחת הזוהמות התרבותיות חזקות ביותר. אומרים שההנאה הגדולה ביותר של הצופים להסתכל באנשים שיושבים בבית ולהרגיש טוב עם עצמם, לראות עד כמה הם לא כאלו טיפשים, מנובלים, מניפולטיביים, כל מיני ומיני, כך מרגישים טוב עם עצמם בחוץ כלפי אלו שיושבים בפנים. אתם בבית האח הגדול, אתם שחקנים בבית האח הגדול, אבל לא בבית הזה בנווה אילן. אתם שחקנים בבית האח הגדול של משטר מדינת ישראל. האמצעים הם אותם אמצעים, הטכניקה היא אותה הטכניקה, המטרה אולי שונה. הטכניקה, האמצעים, סליחה. אתם מצולמים בכל מקום, יש מעקב אחריכם בכל מקום. הסלולרי שלכם יכול להיות מואזן בלי שום בעיה, יודעים איפה אתם נמצאים לפי הסלולרי, מחקרי התקשורת, ה-SMSים, הכל מתועד, הכל מתועד, הכל יודעים. חיפושים, תפיסות מסמכים, טביעות אצבע, DNA, מאגר ביומטרי. כל מערכת החיים שלכם מתועדת ומצויה מבחינת האמצעים באופן זהה לאח הגדול, אותו הדבר. איפה שאתם לא נמצאים עכשיו, ידו של האח הגדול ושל השלטון בכם. אחד. הטכניקה כדי לעורר את הפעילות, הטכניקה יכולה להיות בבית האח הגדול שהם מסכסכים בין השחקנים כדי לשרת את האינטרס של התוכנית. אז כדי לשרת את האינטרס של המדינה, כשיש איזושהי זעקה חברתית כלפי השלטון, אז עולה פתאום החרדים נגד החילונים, העניים נגד העשירים, הפילוגים, המזרחיים נגד האשכנזים. לא, לא, זה אנחנו כולנו שחקנים ביד האינטרס של המדינה. זה משרת את האינטרס שלה לעורר את המדנים בין האנשים ובין השחקנים בבית שלה, שהם לא יוכלו להיות בהרמוניה ולקום נגדה. כדי לייצר הפתעות, אז בבית האח הגדול מביאים פתאום מישהו, מורידים פתאום משהו. כשהזעקה החברתית כלפי המדינה הולכת וגואה, גם למדינה יש הפתעות. יש מבצע צבאי, יש גלעד שליט, יש ועדות, יש כל מיני הפתעות, יש טובין כאלה, כמו ששם נותנים סיגריות, פה נותנים, הנה אני אסדר לך חוק חינוך חינם, אני אסדר לך בסלולרי דמי קישורית. דמי קישורית, אני אוריד לך איזה הפתעה מהממת, חברתית. והמטרה, רק המטרה שונה. המטרה של האח הגדול, כלכלית, רייטינג. המטרה של המדינה, להבטיח את הסדר הקיים. להבטיח שהשליטה בכלכלה, בגורמים הכלכליים, בשלטון, בתקשורת, שהסדר הקיים יישמר. ואתם שחקנים לסדר ולהבטחת הסדר הקיים. מי שמבסוט מהסדר הקיים, ימשיך לשחק בבית האח הגדול. מי שלא מבסוט מהסדר הקיים, ישבור את קירות האח הגדול ויצא החוצה, יהפוך להיות אדם חופשי.